אני רוצה לקחת אתכם לסיפור בו התחילה הירידה למצרים, בו התקבלו כל ההחלטות של יוסף ואחיו, ההחלטות האלה שהובילו אותנו לעבדות במצרים, שהובילו אותנו להיות עם ישראל, ההחלטות האלו שהשפיעו על מהלך ההיסטוריה. ברוכים הבאים לצפון השומרון, ברוכים הבאים לעמק דותן. עמק דותן, העמק הגדול ביותר בשומרון, לב ליבו של ההתנחלות, לא רק של היום, ההתנחלות של תקופת השבטים. בפרשת וישב מסופר על יעקב ששולח את בנו יוסף לאחיו, ואז יוסף פוגש מישהו והוא אומר לו, הלכו דותיינה בעצם, דותיינה לעמק דותן. ובעצם יוסף ואחיו עם יעקב יושבים באזור חברון, ועניין של חילופי עונות, הם צריכים להגיע לראות בעצם את הצאן דווקא באזור הצפון. זאת אומרת, בגלל חילופי העונות צריך להגיע דווקא לאזור השומרון. ואותי זה מרגש לדעת שאבותינו הלכו פה במקום הזה בצפון השומרון, ופה הם פעלו, פה הם ראו את צאנם, ופה היה הבור בו הושלך יוסף. המקום הזה הוא כל כך מיוחד, כל כך ייחודי, גם בהיסטוריה, גם בנוף, גם באקטואליות של היום. יצרתי קשר עם מיכאל חדד, שהוא מדריך טיולים פה בצפון השומרון, ומקדם את התיירות פה בצפון השומרון. הוא תושב מבוא דותן, והוא רכז הדרכה של מרכז בשבילנו. בואו נלך למיכאל, בשווה. מיכאל היקר. שלום לירן, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. באמת הנמצאים, וואי, מדהים פה אחי. נכון? מקום מטורף. מה אתה יכול לספר לנו על המקום? רגע, לספר, בוא נפתח רגע עם תה צמחים טוב מקומי, ואז. לא מוותר על זה, קדימה. ספר לי מיכאל, איך הגעת למקום פה בכלל? אני ואשתי הגענו לכאן לפני 9 שנים, חיפשנו יישוב מעורב, ככה להתיישב בשומרון, ו... ככה התגלגלנו למבוא דותן, וישר התאהבתי בנופים, בסיפורים של המקום, במורשת. באנשים. בתופעות הטבע, באנשים. מאז אני מתעסק בכל תחום התיירות כאן ומפתח, ובעיקר נהנה. בעצם המקום פה מתכתב ממש עם הכתוב, עם מה שיש לנו בפרשת וישב. ממש ככה. ממש לטייל בין דפי התנ"ך. גם כשמגיעים לבור יוסף, אפשר לראות את המקרא, איך הוא מסתדר עם הבורות שנמצאים שם מתחת לעיר דותן. זאת אומרת, אפשר ממש לראות מפה את התל, איפה נמצא בור יוסף, אפשר להגיע לשם. עם תיאום ביטחוני, אפשר להגיע לבקר, מבקרים בבור, אנחנו מוצאים לשם סיורים. איך אנחנו יודעים שזה בור יוסף האמיתי? זאת אומרת, יש מלא בורות. שאלה טובה. שאלה טובה שבאמת ייתכן, וזה לא הבור הזה, וזה הבור הזה. אבל זה כן אחד הבורות האלה, כי כמובן גם נעשתה חפירה ארכיאולוגית בתל, שמאששת הממצאים. וכמובן, וזה חשוב לא פחות, עם שימור השמות. דותן, ככה קוראים להם הערבים פה עד היום. ולבור שנמצאת בתוך תחנת המשאבות, תנחש איך קוראים לה? ביר יוסוף. בדיוק. אבל את זה אני יודע כי הוא אמר לי מראש, חבר'ה. בואי תראה תצפית. טוב, לירן, קודם כל אנחנו נמצאים בתצפית, תצפית שלפים, לזכרם של צביקה ועומר, צביקה שלף, למעשה חוות מעוז צבי על שמו, והוא נרצח בפיגוע בדרכו לכיוון נתניה, בשנת 2001. והתצפית, כמו שאתה רואה, מתוך העיניים שלהם, ככה נשקף כל העמק, וזה מאוד מאוד מרגש. אז לירן, עמק דותן, העמק הגדול ביותר בשומרון, 10 קילומטר של אורך, 3 קילומטר של רוחב, וכל הרכסים מסביב, הרי הגלבוע באופק, היישוב מבוא דותן, וכאן ממש מתחתנו תל דותן, הסיפור המקראי ההתחלתי שבו הושלך יוסף. ותל דותן הייתה בעצם העיר המקראית דותן. נכון, נכון, ובכלל כל המרחב הזה מלא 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 תלים ושרידים ובורות מתקופת ההתנחלות ולאחר מכן. וחוץ מדותן יש לנו כאן תל מוחפר שיש מי שרוצה, פרופסור אדם זרטל, לומר שזהו תל של חפר. ותראה איזה יופי, לירן, מעל תל חפר יש כפר ערבי שקוראים לו אל מנשיה. אין אצל הערבים מנשיה, זה על שם מנשה. מנשה. והנכד שלו תל חפר, והנכדה שלו מילקה. מבנו אצל אופחד. מבנו אצל אופחד, מקבלת את כל האזור הזה, ויש כאן כפר מאחורינו שנקרא מירקה. יש מי שרוצה להגיד שאולי מירקה, מירקה, מילקה. אז זה מרגש, חיבור בין דורי בכל המרחב.
טוב, בעצם יוסף, כפי שכבר התחלתי להסביר, הולך פה בתוך עמק דותן, מחפש את אחיו, ואני יודע שכל הדרך הזאת של עמק דותן, זה בעצם ציר רוחב של דרך הים, שמתכתב לנו גם כן, עם ואדי מילק וואדי... ערה. הדרכים האלו הם דרכים עתיקות, פה ממש יש לנו צומת דרכים ראשית וחשובה, דרך האבות. כביש 60 של היום, מבאר שבע, חברון ועד לעמק ישראל, והיא כמובן עוברת בדותן, ודרכי רוחב, ותראה את הדרך הרחבה והנוחה הזו. אורחת ישמעאלים, הם באים עם גמלים, הם צריכים דרך נוחה, ואדי ערה, זו דרך שודדים. נכון. אז הם הולכים דרך פה. 3,500 שנה. נכון, 3,500 שנה, וגם בתקופה הרומאית, הוויה מאריס עוברת דרך כאן, יש כאן שרידים של דרך עתיקה, חיבור בין גיני הלוי עיר הלוויים, גנים, שהיום קוראים לה ג'נין, זה הכל שימור שמות פה. ומי ג'נין, מי גנים, גיני, בעצם הם מגיעים לקיסריה שהייתה בירה בתקופה הרומאית. דרך רוחב שמוליכה אותנו ממש לרוחבה של ארץ ישראל, מאזור גנים, ג'נין, מה שנקרא, לכיוון קיסריה. נכון, ואפילו יותר, מאזור סוריה, מאזור הרי הגלעד. בוודאי. ולמעשה, הדרך הים ממשיכה מה שהיום אנחנו קוראים לו כביש 6. ציר אורך עד למצרים, האימפריה העתיקה של אותם ימים. שמה אמרת, בקצה פה של העמק, נכון. שמה נמצא ביר יוסוף. נכון. וכמובן, מתחת לעיר שהם קוראים לה דותן, יש לנו שתי בארות, טוב, אנחנו אפילו שלושה, בארות עמוקים, גדולים, שהם למעשה היו הבארות השימושיים פה במרחב. דותיין היא למעשה, אפשר לומר, אולי עיר הבארות. דותן, דותיין זה ריבוי של בארות, כי דות למעשה הוא בור. ואמרת שלבור יוסף אפשר לגשת היום בתיאום ביטחוני, ולראות ממש את אזור הבורות שבו כתוב והבור ריק, אין בו מים, ומוסיף ראשי. נחשים ועקרבים יש בו. נחשים ועקרבים יש בו. וגם אני חולם כמו יוסף, גם אותי זרקו לבור, גלגל חוזר בתוך תחפושת, כמו דוד, אני עושה מזה מזמור, עושה מזה סיפור מקום. אני רואה פה צמח מאוד מאוד ייחודי, זה הדודאים, לא? יפה מאוד, לירן, אני רואה שאתה בתחום לגמרי. חזק מאוד, כן. יפה מאוד, אלו דודאים, זה צמח לא כל כך שכיח, יחסית נדיר, והוא מרתק. הדודאים נתנו ריח, אומר שלמה המלך בשיר השירים. ואנחנו מכירים, דיברנו על כל הסיפור המקראי, אותו ראובן, הבכור, האח של יוסף, הולך ומביא דודאים בימי קציר חיטים לאמו לאה. ואז אנחנו רואים שמה את הסיפור עם רחל, שכך רוצה את הבן. מי זה הבן הזה שכך רוצה? זהו יוסף. וממש נותנת לה את הדודאים בעד שיעקב יהיה באותו לילה עם לאה. יש איזה מסורת בעצם שאסור לעקור את הדודאים, נכון? ממש כך, בכל הדתות. זה מופיע בציורים. שמי שיעקור את הדודאים ימות באותה שנה. אז איך בעצם היו קוטפים את הדודאים, אם אי אפשר לגעת מהם? יפה. יש פה פרי מאוד מאוד מיוחד. נכון, השאלה היא למה בכלל לקטוף אותו. אז יפה לראות שבכל המסורות אנחנו רואים עניין עם הדודאים בנושא הפריון. הזכרנו את רחל שכך רצתה להיפקד, אז באמת לאורך כל התקופות הדודאים ידועים כמסוגלים לפריון. וצריך לקטוף אותם. אז מה שהיו עושים, פשוט קושרים לזה. כלב או חמור. משליחים אותו שיתחיל לרוץ, והוא היה עוקר, וככה היו נמנעים מהסכנה למות באותה שנה. טוב, בוא לא ניגע בזה, נמשיך. אז דיברנו על סיפור יוסף ואחיו, וקצת נגענו בתקופת ההתנחלות לפני 3,000 שנה, 3,200 שנה. בוא תספר לי מה קרה באזור פה לאחר מכן. למעשה כל התקופות האלה, האזור הזה צפוף באוכלוסייה. צפוף, צפוף, שבט מנשה הוא השבט הגדול ביותר מכל השבטים, וכך לאורך השנים, והסיפור הזה נגדע. מתי? המרד הגדול בעצם. המרד הגדול. שנת 66 לספירה, ביוני, לא סתם אני מציין זאת, בשנת 66 לספירה פורץ המרד הגדול. יהודי קיסריה, שכבר האדמה די ככה תוססת, אוספים את ספרי התורה, וקיסריה נמצאת ממש פה, ובורחים אל העיר נרבטה, שנמצאת פה. הרבה לא יודעים, אבל המרד הגדול התחיל בקיסריה בעצם. כן, שם ככה... הטריגר, יפה מאוד. נכון, שזה ממש קרוב לפה. נכון, פה יש לנו את עיר, בירת המחוז נרבטה, לכאן הם בורחים עם ספרי התורה, כדי, למה שנקרא, להסתתר,
אנחנו יודעים למה הוביל אותנו המרד הגדול בסופו של דבר. חורבן בית המקדש. נכון. חורבן בית המקדש והיציאה לגלות. אז גם פה, זה בעצם השנים שלאחר מכן נוצר פה נתק של התיישבות יהודית. אז בעצם אתה אומר 2000 שנה של נתק בעקבות המרד הגדול, היציאה לגלות, ומה קורה, איך חוזרים לפה? כי מה שאני רואה פה את הצמיחה הזאת, זה באמת מרגש אותי, אחי. אז איך זה קורה? תראה, זה מרתק. אמרנו 2000 שנות גלות, ופה זה ממש 2000 שנות גלות. יוני 1967. מה פורץ במדינת ישראל? מלחמת ששת הימים. יוני עד יוני 1901 שנים בדיוק. זה, האחד הזה זה 2000 שנות גלות. בעצם פה, בעמק דותן, שמקודם ראינו, הקרבות הקשים וההירואים ביותר במלחמת ששת הימים. וזה בעצם החזרה והכניסה מחדש למרחב צפון השומרון, השומרון ויהודה בכלל. אז אתה מדבר על הקרבות הקשים והעזים פה ב-67, אני מתרגש באופן אישי, כי אבי, זכרונו לברכה, נלחם פה ב-67, אחרי שהם סיימו לכבוש את נבי סמואל, לשחרר את נבי סמואל, הם בעצם מגיעים, חבר'ה, שריונרים, הוא היה במילואים בשריון. זה בשך היה שריונר, נכון. כן, במילואים הוא היה שריונר, בסדיר הוא היה גולנצ'י, והוא בעצם מגיע לפה ונלחם פה קרבות עזים, יוצאים ממש ככה ביד, מחזיקים מעמד ומצליחים ככה לשחרר את המקום. ממש כך. היה פה ממש מלחמה של מעטים מול רבים, של טנקים מיושנים שלנו, לעומת טנקי פטון מאוד חדישים שלהם. 4 טנקים בצומת פה למטה, מול 40 ו-50 טנקים שלהם, ובסוף עם תעוזה, וחשוב לא פחות, עם אחוות אחים. אנחנו זוכרים את צנעת האחים של אחי יוסף? פה התיקון קורה. פה התיקון קורה, אחוות אחים לא מוותרים, ואז כל אזור יהודה ושומרון, והגולן וסיני, משתחרר מחדש. אבי חיבוק, אותי ריגשת עכשיו, אחוות אחים, אחי יוסף. אז ספר לי על הקמתה של החווה. כן, אז חוות מאות צבי, למעשה קמה בנחישות של תושבי מבוא דותן, שלאור הפיגועים שהיו כאן באינטיפאדה השנייה, מחליטים, אנחנו מדליקים אורות, מבצע מדליקים אורות, ככה קראו לזה, ובאים ונחזים כאן בקרקע לבד, העיקר לשמור על השטח. ולמעשה בשנת 2007 מגיעה לפה משפחה, משפחת בוצר, דיר כבשים, ומתחילה את ההתיישבות במקום. שמע, מיכאל, אני אפילו מסתכל על הכבשים פה ומתרגש, כי בעצם זה מה שנקרא גלגולו של סיפור וסגירת הסיפור של יוסף. הלכו לראות את הצון, והיום כ-3,700, 3,500 שנה אחרי, אנחנו רואים בעצם את הרעייה העברית חוזרת לפה לשומר. ממש כך, ממש כך, זה מרגש. את החי אנוכי מבקש, בוא שתף אותי קצת. נכון. בית מדרש, את החי אנוכי מבקש, המשפט האלמותי שיוסף אומר לאיש בדרך לדותן. בוא ניכנס ונראה. וואו, איזה בית כנסת שונה, ייחודי, מיוחד. הכל פה גילופים, שתף אותי קצת על המקום. גילופים מקומיים. חוות מעוז צבי, למעשה 20 משפחות, 22 משפחות אפילו, זה הרבה. זה הרבה בעיר, כאילו זה נראה כל כך, אבל פה זה הרבה, זה כל שנה מחפשים מי שיבוא ויתיישב כאן. ויש פה אומנים, אומנים בעץ, כמו שאתה רואה, תראה איזה יופי, הכל פה גילופים מקומיים. והכל פה הרבה יותר פשוט, קצת כמו פעם. נכון, הכל מעץ, יושבים בספסלים, אווירה אחרת. פה אנחנו רואים כמובן, כמו בכל בית כנסת, את ההיכל. וההיכל הזה הוא היכל מיוחד. שים לב, אתה רואה שיש בו פתקים? זה לא דבר כל כך קיים, אולי בכותל. ההיכל הזה מגיע לפה ממערת המכפלה. אנשים שהולכים להתפעל במערת המכפלה עוסקים פתקים, ואחרי שמחדשים שם את ההיכל, מביאים אותו לפה. תראה את הברזלים, האבים, הפלדה, כדי שהערבים לא יפילו אותו. כל המהומות שיש לנו שם בחברון, אבל בואו נצלול פנימה. טוב, לירן, אנחנו רואים פה ספרי תורה, אבל אני רוצה להסב את תשומת לבך לספר המיוחד הזה. שים לב, הוא לא רגיל בכלל, אתה יכול גם לפתוח אותו. זהו ספר עתיק בין 435 שנים. כמו שאתה רואה, הוא כתוב על אור של צבי. אור צבי, אני רואה. והוא מתגלגל לכאן, מחלב שבסוריה. הוא היה שמור באיזה מנזר הרבה שנים, ובסוף התגלגל לכאן. ושוב פעם, החיבור הזה והחזרה לארץ, והחזרה של המסורת שלנו פה לצפון השומרון. וואו, אתה יודע, אני מסתכל פה על הכיתוב. ואתה אומר לי, למעלה מ-400... 35 שנים. 35 שנת שנים. שנת שמחה, השמח.
כל כך מרגש, כל כך מרגש. חדש ימינו כקדם, ואנחנו בעצם חוזרים למקום הזה, אחרי 2000 שנות גלות, 1901, ומביאים לפה ספר תורה שהיה בקהילת ארם צובה. ממש סוריה. כך, נכון, בחלב. ושים לב, דיברנו מקודם על יהודי קיסריה שבורחים ממש לפה. הם ברחו עם ספרי התורה. כל הכנסת ספר תורה שקורית כאן בחווה, אתם מתחילה... אתם מתחילים אותם בנרבטה. לא בנרבטה, בתצפית על נרבטה. בתצפית על נרבטה. תהלוכה, מכניסים את ספרי התורה ועושים את החיבור הזה. איזה יופי, איזה מרגש. מיכאל, לקראת סיום, אתה יודע, ראינו את התצפית לכל עמק דותן, לדותן עצמה. נכנסנו פה ליישוב מעוז צבי, לחווה. ראינו את בית הכנסת, את הספרים, ראינו את המראה, ראינו את העבודה העברית, את החלוציות האמיתית הזאת. ואני באמת רוצה להודות לך, בעצם הצלחת ככה לקשר לנו פה את מה שנקרא מלפני 3,500 שנה ועד היום, והכל קשור בהיריון הזה של יוסף, מה שנקרא, שמי אחרי יוסף וסיפור יוסף, ועד ההגעה לפה חזרה. עצר העם היהודי. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד אמר עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מאדם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו.